התעלפות היא אובדן הכרה זמני בשל ירידה בזרימת הדם למוח, והיא יכולה להופיע ללא אזהרה מוקדמת או עם סימנים מקדימים. אירוע של התעלפות מלווה בנפילה אם החולה עומד או יושב, והשיבה להכרה היא באופן עצמאי. על התסמינים של התעלפות והדרכים להבחן אותה בסרטון הבא. חשוב להגיע לבדיקה של רופא על מנת למצוא את הסיבה להתעלפות, וזאת בגלל הסיבות היותר בעייתיות להתעלפות, כמו סיבה לבבית, סיבה נוירולוגית וכיוצא בזה. במסגרת הבירור, נטילת היסטוריה של החולה לגבי אופי האירוע ולגבי ספיחיו חשובה ביותר. למעשה, לקיחת ההיסטוריה תיתן את ההבחנה ברוב המקרים שההבחנה ניתן לעשות אותה. בדיקה פיזיקלית חשובה גם היא, חשוב להאזין לכלי הדם של המוח ולקולות הלב. חשוב למדוד לחץ דם בשתי תנוחות, בשכיבה ובעמידה. מבחינת בדיקות הדם חשובה הספירה, בדיקת אלקטרוליטים, טוקסינים, כלומר תרופות וסמים אם יש בשתן או בדם. טיל טסט בחולה שמדובר אצלו על התעלפות על רקע וזווגלי, ניתן לעשות טיל טסט, זה מבחן שבו תולים את החולה על מיטה ב-60 עד 80 מעלות למשך 40 עד 60 דקות, ולמעשה עושים צ'אלנג' ועושים גירוי להתעלפות שהיא על רקע וזווגלי. בנוסף, כדאי להסתכל על האק"ג של החולה, ובמקרים מסוימים אנחנו עושים גם אקו לב, לראות אם יש איזה מום לב או הפרעה בפעילות הלב, ועושים גם אולטר של 24 שעות, כשאולטר ממושך יותר, שנקרא לופ רקורדר, עדיף אפילו. חשוב מאוד להבחן את הסיבה להתעלפות, בשל הסיבות היותר בעייתיות, כמו סיבה לבבית או סיבה נוירולוגית, וחובה על האדם שהתעלף להגיע לבירור רפואי.